עוד קצת, עוד קצת, וזה מגיע. מכבי חיפה מנצחת 1-0 את הפועל באר שבע במשחק העונה ביצדון סמי עופר. במשחק השני של הפליאוף העליון, המרחק מהמקום השני עומד עכשיו על 7 נקודות, המרחק מהמקום השלישי עומד על 10 נקודות, ואפשר לומר ששעון החול יתהפך. מחכים לסוף העונה. עוד 8 משחקים, עוד 24 נקודות בקופה, ואף אחד לא יגיד את זה בטח, אבל אני מניח שהיום אנשי האפסנאות של מכבי חיפה ניגשו למקרר לא ודחפו איזה בקב כי מכבי חיפה עושה עוד צעד משמעותי בדרך לאליפות ה-15 בתולדותיה. אני אסי ממן, כאן איתי גידי ליפקין ואמיר עמיקו יניב, שלום. בוקר טוב, אסי, מה קורה גידי? צהריים טובים, אני חושב שאפשר לברך את מכבי חיפה על האליפות השלישית הרצופה. אתה כבר בירכת אותה 30 פעם העונה. אני כבר בירכתי, ועכשיו אפשר לשים את החותמת, את הסטמפ. כי זהו, שבע נקודות הפרש, זה כבר מספר נקודות. בלתי אפשרי לחזרה מבחינת הפועל באר שבע. גדול המברכים, גידי. גם ראיתי אתמול את אליינית ברדה, שהוא משלים עם האליפות של מכבי חיפה. משחק רע מאוד של מכבי חיפה, אך יעיל, איך אמר ברק בכר, צריך לקחת את הנקודות לא אכפת לי איך נראינו, העיקר להביא את השלוש... הוא צודק, כי אם אנחנו, אתה יודע, ננתח את המשחק, הפועל באר שבע הייתה טובה יותר בכל פרמטר ממכבי חיפה, אבל צריך להפקיע גולים במשחק הכדורגל, ושם אני חושב שברדה שגה. מבחינת ציוות השחקנים שלו ההתקפיים. שגה או שפשוט אין לו כל כך את מי לשים? יש, יש לו מלא, יש לו עודף, זה העניין. לפעמים שיש יותר מדי, יש לו יותר ממכבי חיפה. יש לו אפשרויות? השאלה אם הן טובות יותר. אני חושב שיש לו שם אפשרויות טובות, אבל אנחנו לא מנתחים עכשיו את הפועל באר שבע. כן. אה, מכבי חיפה, אפשר לברך אותה. אה, ברק בכר, היא הבינה, ידע אתמול שיש עליו קוף גדול מאוד עם כל העניין של... אה, הכוכב האדום וכל המשא ומתן. רגע, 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 אנחנו רצים יותר מדי, גידי, רגע, כי אני רוצה לומר משהו לפני, לפני שנתחיל לדבר על המשחק, אני חייב לומר שהסקופ שהביא, גידי, על ההתעניינות בברק בכר, אה, הוא סקופ שחצה גבולות, תרתי משמע, והפפרצי רגע, של הנהלת... לא, זה לא התעניינות, זה אה, סגירה. סגירת תנאים. סגירה כבר של התנאים, אוקיי. אבל הפפראצי גם, גם של ההנהלה של הכוכב האדום, של, ב, של הכוכב האדום בלגרד כאן בישראל, במסעדה בתל אביב, זו אחת מהידיעות החזקות ביותר בשבוע האחרון. אין אחד שלא עסק בזה. תוכניות אנחנו... שלמות דיברו על זה. עצם זה, שאלופת סרביה רוצה את המאמן שניצח אותה ושולחת לארץ את כל ראשי המועדון, וזה מתפרסם בוואן, זה משהו ענק, זה סקופ ענק, ואני יודע שזה נעשה גם בעבודת נמלים של גידי, אז ברמה המקצועית, כל הכבוד, גידי אנחנו ג <laughs> <laughs> בפודקאסט פה אצלנו נדבר גם למשחק המשחק של באר שבע, גם על התעניינות בברק בכר, כמו שאמרנו, ונחשב את הזמן לאחור, והאם סיפור האליפות גם זמור זה אמור בזה. ואני אתן לכם עוד כותרת, כי כן. אתם אוהבים כותרות. רגע. הכותרות. <ספר> חוץ מברק בכר, שבדרגו החוצה ממכבי חיפה, מכבי חיפה צריכה לשים לב לבלם המצוין שלה. הבדודי העסק. כי אני חושב שהיכולת שלו שהוא מציג... תביא אותו בשנה הבאה להיות אולי בקבוצה אחרת, למרות שמכבי חיפה יש לה חוזה איתו לעוד עונה, יש לה אופציה לעונה לאחר מכן איתו, פרטים בהמשך. טוב, אנחנו נדבר על המשחק הזה נגד הפועל באר שבע, נתחיל איתו, ברק בחר פתח בסוג של מערך של 4-1-4-1 או 4-3-3, תלוי איך מסתכלים אגב, על זה. אגב, אני אהבתי את ההרכב ההתקפי הזה. אז... מאוד התקפי. אהבתי, אתה יודע, את הניסיון להפתיע. וההרפתקנים, מה שיגידו חלק, אבל אני אוהב כל הכבוד. אתה אוהב אותו, אבל כן. אתה באותה נשימה אומר שמכבי חיפה הייתה פחות טובה מהפועל באר שבע. כן, אבל אם הוא היה משיג את הגול המהר, מהיר, כמו שהוא רצה, זה היה התכנון שלו, אז הוא היה כבר משנה ישר אחרי זה מערך. אתה יודע, זה בסדר להפתיע. אפשר משיג... להגיד שהוא השיג את הגול יחסית מהר, לא, לא מאוד מהר, אבל... הוא השיג את שלו, מה שהוא רצה הוא השיג, אז אני, אני אוהב את ההרכב הזה. אני חושב שדבר אחד, החילופים של ברק בכר אתמול, היו צריכים להיות הרבה יותר קודם. Um, בואו נדבר על ההרכב רגע, ג'וש הנה היה בשער, סונגרן, עבדולאי סק, רמי גרשון נכנס כי uh, לא היה את בטובינסיקה ולא היה את uh, שון גולדברג ופיור קורטון גם היו בהגנה. אגב, נעשה את התשובה לרמי גרשון. רמי גרשון עשה משחק מצוין. למרות uh, שעמיקו לא אהב את ההישארות שלו בקבוצה ולא את הבחירה של עופרי ארד. לא אז אהבתי עמיקו, את היחס לעופרי ארד. עמיקו, זה הזמן לרמי גרשון, אתה יודע, קצת להגיד. אני, קצת אני קצת מאוד מפרגן לו על אתמול, באמת לו. משחק מצוין. 100 <laughs> דיוק שמונה חילוצי כדור, משחק ממש מצוין של רמי גרשון, אבל כל זה לא סותר. כל תקציב שקוראים לו לדגל, הבפור הזה פשוט נותן 300%. זה לא סותר את העובדה שסמל כמו עופרי ירד, צריך לקבל יחס קצת יותר מכובד. הוא הלך לציין במקום אחר, הוא יהיה בסדר, אל הוא ההחלטה של ברק בכר בסופו של דבר, להעדיף את גרשון, הוכחה כהחלטה נכונה שלו, כי גרשון לא אכפת לו לשבת על הספסל, עופרי לא עשה פרצופים על הספסל, לא נכון ולכן ההחלטה של בכר במקרה הזה כן נכונה. Uh, חוץ מזה, מוחמד אבו פאני היה קשר האחורי לבד. Uh, לפניו שיחקו באמצע דיה סבא וצ'רון שרי, דולף חזיזה היה בצד שמאל, עומר אצילי בצד, uh, בצד ימין, וראינו uh, גם את uh, פרנזי פיירו בחוד. ואני חייב לומר, אפרופו דיברנו על העניין הזה, זה, תשמעו, זה מערך מאוד הרפתקני. זה הימור ענק של ברק בכר. הוא כאילו בא ואומר, אוקיי, אני, אני חושב שאני לא אצליח להתמודד עם שלישיית האמצע של הפועל באר שבע. שכוללת את גורדנה, אליאס ושמיר, שהם באמת היו מצוינים גם במשחק הקודם. הוא פשוט מוותר על האמצע ואומר, אני אדחוק אותם, אני, אני אעביר אותם כמה שיותר אחורה, אני אשלח את כל הכלים ההתקפיים שלי. זה הימור, ואני לא יודע אם זה הימור, אם הוא מפחד מה, מה... אתה יודע, מהאגו הגדול שיש בחלק הקדמי, שהוא פשוט זורק את כולם קדימה, או שאני לא יודע מה, כי בסוף עלי מוחמד לא שיחק, ואם עלי מוחמד היה משחק באמצע, אולי היינו רואים קבוצה קצת יותר מאוזנת ויותר מאבקים באמצע, ומקבוצה לא קצת יותר טוב. אבל הוא לא רצה, כמו שאמרנו, להמר פה או להכריע. הוא הימר מאוד. אה, זה... שוב, אני הרבה פעמים אומר את המילה הזו פה, במרכאות, התאבדות. אבל ברק בכר אמיץ להיקה מאוד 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 מאוד. אני חושב שהייתה לו מטרה, זה לא רק uh, עניין של uh, להתאבד לא, או לעשות איזשהו הימור כזה, זה, היית, הייתה כאן uh, אסטרטגיה של ללחוץ את הפועל באר שבע. להכניע את המשחק כמה שיותר יום עם כל השחקנים, חמישה שחקנים בעצם בחלק הקדמי ללחוץ, ו, ואנחנו ראינו את מכבי חיפה מפעילה את הלחץ הזה, ואת שרי ופיירו וחזיזה וכולם מתנפלים על השחקנים. העניין הוא שזה לא עבד, הפועל באר שבע הצליחה להשתחרר מהלחץ הזה. כל פעם, וזה היה קרוב, אני שעוד רגע מכבי חיפה מצליחה כן לחטוף ולעשות את העקיצה הזאת, אבל שאפו לשחקנים של הפועל באר שבע, הם הצליחו, הם, הצליחו, הם הצליחו לעבור את זה, ואז להעביר את כובד המשקע. אם המשקה. הם היו מדויקים בתקפית הפועל באר שבע, היינו פה עכשיו, אנחנו דנים בהפסד מכבי חיפה, והאם האליפות אה, מתחילה לברוח, וזה היה בכלל דיון אחר. וזה, וזה הפעם השלישית העונה שמכבי חיפה מנצחת את הפועל באר שבע. אז זה אומר כבר דרשני. בליגה, זה אומר שבאמת יש פערי איכות. כן. וכל מה שהפועל באר שבע ניסתה לא הלך לה בגלל פערי האיכות האלו. פער של שבע נקודות מהפועל באר שבע זה בדיוק הפער מהמשחקים בין הקבוצות, כי מכבי חיפה ניצחה אותו שלוש פעמים, זה תשע נקודות. באר שבע סך הכל עושה עונה טובה מאוד עם אליניב ברדה, מאמן מדהים בעיניי, איש של שחקנים, מה שהוא עשה, צריך לומר את זה ככה פה בסוגריים, מה שהוא עשה בעונה הזו עם שגיב יחזקאל, שהחיית את הקריירה שלו, כשהוא העביר אותו לעמדת המגן הימני, רועי גורדנה נמצא בעונה צי, שי אליאס מדהים בעיניי, גם עדן שמיר בעונה טובה, והוא גם מאמן אמיץ שמשחק עם שני מגנים תוקפים, שמייצרים שערים, זה באמת משהו מדהים, ואני בטוח שביום מן הימים אולי הוא ימצא את דרכו, אני מאמן, וזה יכול להיות uh, מעניין. אני לא בטוח שברדה, אתה יודע, יש... רוצה לראות. תשמע, בסוף זה המועדון uh, הכי גדול שיש. אני מסכים איתך שבטוח ש... שאולי. תשמע, <laughs> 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 הוא כבר זכה בתארים, אתה יודע, בגביע, באלוף האלופים כמאמן בבאר שבע. <laughs> גם <laughs> במכבי חיפה <laughs> הביא שתי אליפויות כשחקן. יכול להיות <laughs> מעניין השילוב הזה, אבל זה... עכשיו ניכנס אולי לדיון תכף עם ברק בכר ונסביר למה אני אומר את זה. וגם נדבר על מועמדים נוספים שדופקים על הדלת כבר. בוודאי. רק עוד מילה אחת, עבדולאי סק, פ דקה 35, נותן גלישה לרגליים של, של יוג'י ננסה, בא מאחוריו כשהוא מול השוער, ממש על סף הרחבה, גולש לכדור, לוקח גול. זו, זו, זה היה מהלך ענק של כן. בלם. כמו שער שאתה... במספרת. בדיוק. משהו מדהים. אני לא מבין מה... <laughs> מה, לא מבין מה הוא ניסה לעשות שם, אבל מה שהוא ניסה לעשות, עבד לו. עבדולאי סק, היה במשחק ענק, והוא ממשיך את רצף המשחקים הנהדר שלו. כן. זה משהו וחוץ מהגלי... חוץ מהגלישה הזאת היה גם את uh, ההצלות שלו עם הראש, שהוא נראה כמו שוער, אבל שמשתמש רק בראש, נכון? כן. Uh, אני רוצה להגיד על אבדולי סק, אתה יודע, הרבה פעמים אנחנו מדמיינים מה היה קורה אם uh, מסי או רונלדו או שחקנים כאלה גדולים היו מגיעים לליגת העל, נכון? יש את הדמיונות האלו. למה <אז> הוא שיחק נגדם נגד uh, מסי, אמבפה, כן. נעימה? הוא שיחק נגדם, אבל נכ... לפעמים אתה מדמיין, נגיד מסי במכבי חיפה, מה היה קורה? כמה שערים הוא היה מבקע בעונה? מי היה, מי, מי היה שומר אותו, אם היו שימו על הפאולים, אם השופט היה, אתה יודע, שומר עליו עם הכרטיסים, ולפעמים אתה גם מדמיין מה היה קורה, אם היה בלם כמו רמוס, או כמו רודיגר מרל מדריד שמגיעים, ואיך זה היה נראה. ועם סק אנחנו מקבלים את התשובה, ככה זה היה נראה. שחקן שהוא מעל הליגה בהרבה, כמו שהיו בעבר יעקובו, אלרואה, אתה רואה שזה, שזה רמה מעל, וזה פשוט כיף לראות את זה, זה כיף לראות איך שחקן... שהוא ברמה מאוד מאוד גבוהה, נראה בליגת העל, וסק פשוט אה, זה בלם, אבל כיף לראות אותו, כמו חלוץ. כן, בהחלט. אגב, אגב יש לו, הוא שיחק כ-2,098 דקות מתחילת העונה, יש לו מבק, קרקע מוצלחים בליגה, כן, 144, 74 מבקעי אוויר מוצלחים, חילוצי כדור 184, וחצי היריבה 22, וחצי הגנתי 162. Uh, כמו שאמרתי לכם, החוזה שלו, הוא נדמה לי שלעונה הזאת הוא מרוויח כ-400,000 יורו, לפני בונוסים, שנה הבאה 450. אבל, נכון, מכבי חיפה קנתה אותו, והוא שייך למכבי חיפה. שמע עליו כ-300,000 יורו, נכון? כן, yeah, נכון, עשתה נכון. אבל שחקן כזה, אני חושב שהוא בקלות יקבל הצעה פי שתיים. Uh, יאמר לזכותו, הוא אומר לאנשים, אני רוצה עכשיו רק להתרכז בלהביא את האליפות השלישית למכבי חיפה. אל... הראשונה אל... ש... שלו. הראשונה שלו. אל תשגעו אותי, אל תביאו לי עכשיו הצעות, אל תטמטמו אותי. אני רוצה להיות בפוקוס, אני לא רוצה לצאת מהפוקוס. אה... אבל שתסתיים העונה, אתה יודע, שהאליפות תוכרז רשמית. אנחנו נראה, אין לי ספק, התעניינות בשחקן הזה. מכבי חיפה תצטרך אולי לפתוח לו את החוזה. תצטרך לעשות משהו כדי להשאיר אותו, כי זה עוגן חשוב מאוד, ואין לי ספק שהיא תקבל עליו הצעות של כמה ספרות. דיברנו לפני אה, חודש בערך. אני אמרתי שבעיניי הוא מועמד אה, להיחשב בתור הבלם הטוב ביותר בתולדות מכבי חיפה. לפחות מבחינת איכות, אפשר להגיד שזה כבר אה, עובדה מוגמרת. אה, אמנם הוא רק עונה אחת עושה את זה, בניגוד לבלמים אין ש... אין ספק שהוא הבלם הזר הכי טוב שנחת מכבי חיפה, זה כבר אין, בטוח. רומן פייץ וצ'יארה היו, היו גם כן ברמה מאוד מאוד גבוהה, אבל אני לפחות לא זוכר דבר כזה. ואם הוא ימשיך עם זה לאורך כמה עונות, אז... בכלל, זה יכול לחשב בתור אולי הזר הכ... <laughs> הכי גדול שהיה. מצוין. Um, עוד מילה לגבי פרנזי uh, פיירו. Uh, עם 12 שערים בכל המסגרות במדינת מכבי חיפה העונה, כמה שערים שלא הכריעו, כמה שערים השפיעו. נגד ביתר הוא כבש ושער שעשה 1-1 בדרך לניצחון 2-1, נגד אשדוד הוא השלים מהפך בדרך לניצחון של 3-1, הוא ניצח את הפועל חדרה עם 1-0, ניצח פעמיים את הפועל באר שבע, ניצחונות חשובים שמביאים אליפות, אז אי אפשר לזלזל בו. אנחנו דיברנו פה לפני כמה פרקים, פרק או שניים, על כך שאולי צריך להחליף אותו. אי אפשר לזלזל בו, שחקן שהביא את ליגת האלופות, שחקן שמביא אליפות. יש לו שבעה שערים במסגרת הליגה, עוד בישול אחד. יש לו 44 איומים לשער, 17 איומים למסגרת, זאת אומרת, אחוז הניצול שלו זה, זה 35 אחוז בבעיטות, שזה הרבה מאוד, כן. הרבה מאוד, לך, תדעו שהרבה פעמים לא מפעילים אותו בכלל, יה, כמו שצריך, יש לו מסירות מפתח מדויקות, רק חמש, אה, 67 מאבקי אוויר מוצלחים, ושל... 93 מאבקי קרקע מוצלחים, אה, זאת אומרת, יש לו מעורבות, אם אנחנו לוקחים את השער ובישול, כל 226 דקות, שזה לא הרבה, אבל התרומה שלו, אני מסכים איתך, גדולה מאוד, כי ברגעי המפתח, כמו אתמול במפקיעת השער, כמו בליגת האלופות, שהיה לו שערים הם, הם, הם מאוד חשובים ומכריעים, לכן אני חושב שהוא ראוי ליותר הערכה, ליותר פרגון על מה שהוא עושה. אה, החלפתם אותו, גידי, לפני שבוע-שבועיים שבוע, אמרת שהוא... לא שבוע-שבועיים, שבוע, אסי, בואו נדייק. לא, זה שלושה שבועות. אתה לא, זה היה להם מחודש ומשהו. הייתה פגרה, כן. אבל לפני, לפני... בוא נדייק. לא, בוא, אמרנו, בוא נחזור לדיון. תראה, אני אגיד לך, אני אגיד רגע, אני ועמיקו נותנים, אנחנו נותנים דעה. אתה באו"ם, תתחיל לתת... לא, אני אמרתי, בוא נחכה לסוף העונה. אתה להיות באו"ם, אתה כל היום באו"ם, אתה... אמרתי, בוא נחכה לסוף העונה. אחרי זה זה הכי חוכמה גדולה. לא, לא, לא. תתחיל, אני רוצה שתתחיל, אנחנו רוצים אתם כבר שלחתם <חיק> אותו. זה הכי קל להיות באמצע, לא ולא נחכה לסוף לא, לא, העונה. לא, לא, לא שלחנו אותו, אנחנו לא, אומר... נגידי, הוא נותן גולים חשובים. אני מה אמר... אני אמר... אמרתי? אמרנו, אמרנו, שחנתי, אמרנו זה... ככה, אני אחזור על זה, אמרנו, כן. שכשמסתכלים על מכל כל מצבת הזרים, מי המועמד לעזוב הכי, <חי> עם סיכויים הכי גדולים, נכון. זה, זה, זה הוא בגלל ש... מה לעשות? מספרית הוא פחות תורם. אבל אני רוצה להגיד, נכון שמספרית הוא לא תורם כל כך הרבה, אבל תשימו לב לנתון הזה. כשפיירו פותח, 89 אחוזי הצלחה למכבי חיפה, כשPRO לא פותח, רק 66 אחוזי הצלחה. זאת אומרת, יכול להיות שהוא לא טוב, יכול להיות שהוא שאין לו טכניקה, יכול להיות שהוא לא מצליח לעבור קונוס, אבל כשהוא על המגרש, מכבי חיפה מנצחת באחוזים הרבה הרבה יותר טובים, ואתה יודע, אי אפשר להתווכח עם הנתון הזה, כשהוא על המגרש, מכבי חיפה מנצחת יותר. נדמה לי שבכל המשחקים שהוא השלים 90 דקות, מכבי חיפה ניצחה. כן, זה נכון, זה נכון, והוא גם... בכל פעם שהוא משחק 90 דקות, אז אני חושב למעט שני משחקים, הוא גם תורם או שערו בישול. ושימו לב, פיירו כובש את כל השערים של העונה. תודה, אופק, תודה. אה, אתה אופק שדה, סידר לך את הנתונים, הבנתי. שימו לב, פיירו כובש את כל השערים של העונה מתוך הרחבה, ורובם בכלל מתוך תיבת החמש. זאת אומרת, הוא חלוץ רחבה אדיר. עם המסר שלו אי אפשר לשמור עליו. ברור. ראינו אותו גם בנבחרת הייתי בפגרה, כבש שני שערים מתוך תיבת החמש עם הרגל, עוד אחד עם הראש משיש הייתי בהייתי? לא, הוא לא טעה בהייתי. נגד באר שבע הוא כבש מתיבת החמש, נגד ביתר מתיבת החמש, לפני כן נגד ביתר מתוך הרחבה גם כן בכדור חד ושטוח, נגד אשדוד אותו גול מתוך הרחבה בנגיעה, נגד קריית שמונה אותה בלטה גם כן מתוך הרחבה, הוא פשוט משך ימינה ואז בעט כדור שטוח, נגד חדרה דחק מתוך תיבת החמש, נגד באר שבע בסיבוב הראשון כבש בנגיעה מתיבת החמש ממסירה של אצילי, שער ניצחון. נגד הכוכב האדום משישה מטרים פעם אחת אה, אה, וגם בנגיחה מתוך תיבת החמש פנימה. נגד אפוליוני מסול בנגיחה מתוך תיבת החמש אחרי תנועה מדהימה. נגד אולימפיאקוס בשתי נגיחות מתוך תיבת החמש. בקיצור... הוא יודע לסיים בנגיעה מתוך תיבת החמש כי ככה בחצי גובה, הוא פשוט, הוא, הוא אלוף בזה. במילה אחת, סנטר. כן. פשוט עומד מתחת לסל ושם את הדנק. תקשיב, זה אדיר אבל. כן. יש, יש פה יכולת איך הוא היה שאין לחלוצים אחרים. אתה חושב? הוא היה מצוין, יש ביצועים שלו. באמת, מצוין. לא, אם הוא היה שחקן רק, אם תחשב, עושה, אתה יודע. אם הוא היה שחקן כדורסל? כן. הוא לא גבוה מספיק בשביל להיות סנטר ב-NBA, היית רוצה להגיד על אחד כזה? לא, ממש לא. היה מפרק אותך, אתה אוהב הרי מאבקים. לא יודע מאיפה אתה מביא את זה. אגב, התנועה של פיירו היא מדהימה. היא פשוט מדהימה, התנועה שלו לכדורים, הוא יודע איפה להתמקם בדיוק כדי לדחוק את הכדור. מה אתה יותר טוב המיקרו, בטניס או בכדורסל? בטניס. בניס. למרות שהיו לי ימים uh, בכדורסל. בוא נגיד, uh, אותך אני לוקח אני בשניהם. רואה, בסדר, אני רואה את אופק עושה כזה פרצוף. אותך אני לוקח בשניהם. הוא אומר, מי אתה בכלל שאתה... ומטביע אותך uh, בסדר, בתוך הסל. אני כוסל. ראיתי שאתה יודע, הגענו לגמר האליפות פעם, כדורסל, הוא ברח, למה כאילו הוא נוסע? אז ראיתי שהוא עשה במכנסיים. נסעתי ו... לחו"ל. עשית בזמן האמת ברחת. לא, פסוף, הייתי סיית... מצוין בשני המשחקים. עשית מכנסיים, ב... בגמר, כי אתה יודע, עשית במכנסיים. תשאל את דובי פיק אתה. מה הוא אמר, yeah. הוא אמר ברגע שאני נאלצתי לצאת, yeah. בגלל זה yeah. לא לקחנו yeah. את הטורניר. Yeah. <עשה> <עשה> ואתה בתור המאמן גם, לא שלא נפתח פה את מה שאתה עשית. בתור המאמן הבאתי אתכם לגמר, מה נעשה חברך הטוב יוסי מנור עשה במכנסיים שם <עשה> עם <עשה> תליות עונשין ועד עכשיו הכדור לא מגיע לסל, אם כבר. אתה לא נתת בו אמון, שהוא עלה לזרוק, אין סיכוי שאתה קולע. לא אמרתי לו את זה. איזה מין מאמן אומר לשחקן שלו, אתה הולך לעשות במכנסיים? אני לא אמרתי לא אישית את זה, ממש לא. אבל הוא שמע את זה. הוא לא שמע את זה. זה, תראו, צריך לא לשמוע. הוא שמע, הוא אומר שהוא שמע. אז הוא משקר. בסדר, אני בכלל... שנינו... בואו נשמור את זה לשיחות מסדרון רגע. יש פה חבר'ה שמאזינים לכם, אתם יודעים, זה לא... אבל הפסדתם בגמר, ואתם אתם לוזרים. אין מה להגיד. אני לא הייתי שם. אסי, היית כל כך הרבה בגמרים, אז שמענו עליך. אתה מבין מה הוא אומר עכשיו? הוא אומר, אני לא הייתי שם, אתה מבין? הוא כאילו מתחמק. בשני המשחקים שאני שחקתי ניצחנו. אני אומר לך שהוא ברח. טוב, אפרופו מאמנים ואימונים, בואו נדבר על הנושא החם. בשביל זה אני חושב שיש הרבה אנשים שמאזינים עכשיו, לגידי, מחכים לשמוע את מוצא פיו. ברק בכר, משלים 100 משחקי ליגה כמאמן מכבי חיפה. היום, ממש היום, ברק בכר סוגר אלף ימים במכבי חיפה. הוא מונה ב-7 ביולי 2020, בשפת העם ב-7 ב והיום זה 1,000 ימים בתפקיד. התחלנו את העונה עם עזיבה של סרבי, וכנראה שנסיים אותה אולי עם עזיבה לסרביה. ברק בכר, הכוכב הגדול, אולי הולך לכוכב האדום בלגרד, אבל הקהל יישאר, רוב הסגל יישאר, המדון יישאר גדול, ויהיה לו עוד כוכב עם עוד אליפות. אבל... אתה יודע, אתה אומר יישאר, יישאר, אבל הוא ייקח איתו גם, אתה יודע, אנשים חשובים בצוות האמון. זהו, אז מאוד מעניין לראות מה יהיה בהמשך. ופה אני רוצה לשאול את גידי. גידי, לאן אתה רואה את זה הולך? תראה, ברק בכר אמנם אתמול הסת אמר, טוב, אני מחר טס, הוא עשה את זה יפה עם חיוך, הומור, קצת לצחוק. אתה יודע, אם הוא היה מפסיד, הוא כמובן לא היה עושה את זה, לא מתבדח על עצמו. אתה האמנת לו? על מה? שהוא התחיל... לא, לא, מה? לא, תמיד אתה אף פעם לא תודה שאתה נפלת בפח. ממש לא, למה שאני... זה איזה שטויות. אתה האמנת, אני לא האמנתי. אוקיי, תמשיך, גידי. אני, אתה יודע, אני מכיר מה קצת קורה שם עם הכוכב האדום. קצת יש לי יתרון עליך לא ליפול בפח. לא, אז מה קורה שם, גידי? בוא תספר לנו. זה ההבדל בינינו. איפה זה עומד? אני יודע ככה, המשא ומתן כבר מספר שבועות מתנהל בין הצדדים. כן. אנשי הכוכב האדום לא הגיעו סתם לארץ, הם לא הגיעו לטיול. אני חושב, אתה יודע, אתם רוצים להיפגש? יש קפריסין, יש כל מיני מקומות, לא מגיעים לישראל. לנו זה טוב, כן? היה? אתה עלית על זה, כן. היה לנו מצוין, אבל שהוא ברק בכה אומר שהוא לא נפגש איתם, אני לא יודע מה היה שם בחדרי חדרים. לדעתי, הם לא, לא מגיעים, הצמרת של מקבלי החלטות של הקבוצה הזאת, ארבעתם לא נוחתת סתם בישראל. זה בימים. חריג מאוד. ועם מי הם נפגשו? נפגשו עם כל מיני... היה להם פה כל מיני פגישות, הם לא הגיעו סתם לארץ, לא, לא ראינו את בחוף של ים של תל אביב. אתה יכול לראות גם בתמונות שהם עם חליפות, כן. רובם שמה. מי הסוכן של דודו, של... <laughs> <laughs> של דודו דהן. <laughs> דודו דהן. דודו דהן. דודו דהן. ברק בכר, אמרת את השם לפני ה... חשבתי שזהו, אבל הייתי בטוח. ברק בכר, אם כן, מנהל איתם משא ומתן שבועות. אני יודע שהגיע איתם לסיכום עקרוני על התנאים ועל הדברים. עכשיו הוא צריך לחתום. אתה יודע, הוא צריך גם לקבל את ברכת הדרך של יענקלה שח יש לו חוזה. לעוד עונה במכבי חיפה, הוא צריך באמת להחליט עם עצמו סופית שזה מה שהוא רוצה. אני יודע שהוא בדק כבר על המקום, וכבר עשה את השיעורי בית שלו. זה, אז זה רוצה... לא שהוא לא מתעסק בזה, הוא מתעסק בזה, אתה אומר. לא, הוא... הוא אמר, תנו לפני... לי לסיים את העונה וזה. ו... לא, לא, בואו אני אגיד לכם. הוא... הוא כל הזמן, הפוקוס שלו להביא את האליפות. כן. הוא יודע שהוא צריך לעשות את זה. אבל אתה יודע, אתה לא יכול לעצור שיש התעניינות. אתה לא, אבל הוא יודע לעשות את ההפרדה, ראינו אתמול שהוא עשה את ההתעניינות כמו גדול, וידע להפריד את זה. אבל אתה יודע, שיש לך כזאת הצלחה, אז מן הסתם יש התעניינות סביבך, זה כמו שחקן. אז מה, עכשיו יש שחקן התעניינות, אז מה, אתה תגיד, השחקן לא יודע לעשות את ההפרדה. אבל לאן זה הולך לדעתך, גידי? עוד פעם אני שואל. יש להם עוד מועמדים, נכון? לא. לא, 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 מבחינתם ברק בכר זה המאמן. אוקיי. זה מה שהם uh, רוצים, ברק בכר יש לו, אתה יודע, כל מיני אפשרויות, mm -hmm. אבל אני חושב שזו ההצעה הכי רצינית שיש לו, ההצעה של תכלס, ההצעה שמחר בבוקר מוכנים להחתים אותו ולסגור איתו. Uh, זה לא סתם הם יגיעו לארץ, זה לא מגיעים ארבעה ממקבלי ההחלטות הכי, הכי חשובים בקבוצה, הם, מוצאים, הם שנה הבאה כבר בשלב הבתים אוטומטית של ליגת האלופות. אה, זה יתרון גדול. שיש לזה משמעויות גדולות מאוד, כי כן, אני עכשיו, אתה יודע, הייתי עכשיו באיזה... ניחום אבלים, אז שואלים, מה, מה פתאום ברק בכר? ואז מישהו שם שומע שהם כבר בשלב הבתים, אז מבינים שיש לזה משמעות כבר אחרת, זה לא שאולי, כי זו קבוצה שמצד אחד מאוד קשה לעבוד בה, מצד, יש לה מאות דרישות, מצד שני זה מועדון עם 50 אלף אוהדים פנאטים משוגעים מטורפים. כסף גדול. נכון שזה בעלים עם דרישות, גם, אתה יודע, לא קל שמה, אבל בכר צריך, מבחינתו זה אתגר ענק. אתה יודע, בדין. הוא עושה קצת שלב בתים, בשלב הבתים תוצאות טובות, השמיים מבחינתו הם הגבול להגיע לקבוצות יותר גדולות, הרי מחר לא צ'לסי כמו אברהם גרן שאלו את המזל, לקבל את צ'לסי ישר, לא מחר צ'לסי תחכה לבכר ולא קבוצות מהסדר גודל כזה, הוא צריך לעבור עוד איזה שלב ביניים, בגלל זה ההצלחה בקבוצה כזאת, היא תקפיץ אותו לרמות הכי גבוהות שיכולות להיות. זה מבחינתו, אני רואה את כל הצוות יעזוב איתו, אתה יודע, מי זה כל הם רביעייה שהולכת לכל מקום, ואני חושב שזה גם אה, ימשיך הלאה. תגיד, פערי השכר הם כאלה גדולים שיאנקל'ה שחר לא יכול אה, להציע הצעה דומה? יאנקל'ה שחר לא, לדע... לא ייתן למאמן מיליון יורו, זאת אומרת שני מיליון יורו. ברוטו. זה, ברוטו העלות. אני לא רואה את יאנקל'ה שחר עכשיו יוציא תשעה מיליון שקלים. כי זה גם יפתח את הפתח, הוא צריך להעלות לכל הצוות את הכסף, וזה, אתה יודע, זה כדור שמתגלגל. כן, אבל מצד שני, אם נגיד אתה מביא מאמן זר, גידי, אז אתה צריך להוציא פה איזה 700, 700 אלף יורו, נגיד, לעונה. בסדר, תוריד לו, תוריד את כל המיסוי שלו, של 25 אחוז והכול. כן, אבל עדיין אתה מוציא... אז אתה מגיע לחצי מיליון יורו. אתה עדיין מוציא פה כסף. בסדר, אז אתה מגיע לחצי מיליון יורו, חצי זה, אתה מגיע. אתה יודע, גידי, עם הסכומים שמכבי חיפה הכניסה ויכולה להכניס מהש מיליון יורו אפילו, זה יכול להיות uh, זה שווה, לא שווה לא את זה. זה לא רק מיליון יורו, זה חצי מיליון יורו, בוא נגיד ככה. זה, פרש, זה, זה, מיל... זה, זה יותר מחצי, זה, זה יותר מחצי. Okay. אבל זה אסטרטגיה של מועדון, אתה יודע. אה... זה מין אסטרטגיה. אה... רגע, ברק, לא בד... אני לא בטוח גם שזרק הכסף, שוב, זה לא רק... כי ברק בכר, אתה יודע, יביא עכשיו אליפות שלישית, יגיע לליגת אלופות, יגיע כמעט למקסימום שהוא יכול, אתה יודע, לדברים לעשות עם מכבי חיפה הנהדרים. תמיד השנה הרביעית יש, לא, יש את התסמונת, ראינו בבאר שבע את התסמונת של השנה הרביעית וזה לא פשוט, נכון? מצד אחד זה אתגר, אבל מצד שני, בכר באיזשהו שלב צריך לצאת לאירופה. עכשיו, אתה יודע, לפעמים זה טיימינג, עכשיו נגיד הוא יכול להישאר עוד עונה, והלך לו, לא, בין הצעות. פתאום לי קשה, לא לי קשה, ולא להצליח, כן. ואז כבר לא יהיו את ההרצאות, לפעמים אתה יוצא כי זה הזמן שלך, אתה לא בוחר, כן. אתה יודע. זה זה זה... אני... אני רוצה רגע להקשות עליך, גידי, מה הסיכוי, איך אתה מעריך את הסיכויים, שברק האם יש סיכוי כזה? אני רואה גם איך שפת... יש לו, א', יש לו חוזה לעוד עונה, כן, אבל זה, אפשר להשתחרר ממנו. אני רואה איך שאתה יודע, בכר, גם אתה רואה איך שמדבר ואיך שזה. כן. סיכויים נמוכים. כאילו, צריך לקרות משהו בלתי צפוי, שמכבי חיפה באמת התאבד עליו, כמו שלא פה התאבדה על אף אחד, להגיד, אנחנו לא משחררים אותך קודם כל, זה לא מעניין אותנו, יש לך חוזה. לפתוח לו את החוזה בצורה דרמטית, אבל אני חושב שמכבי חיפה, אני כבר אומר את זה שבועות עוד לפני ה... אני אומר לפני כן, שתתכונן לעידן אחרי ברק. אתה ברק באמת זה... אומר את זה הרבה זמן, ואפרופו להתכונן לעידן שאחרי, מי המועמדים? רגע, אני רק, רק רוצה אין... לסגור את הפינה הזאת. זאת אומרת, אם, אם ברק בכר בראש כבר הולך בראש הוא הולך לסרביה, אני לא חושב שיאנקל'ה יעמוד בדרכו, יאנקל'ה מאוד ג'נטלמן בקטע הזה. אני, אני, דרך אגב, רוצה מכבי לא חיפה. חיפה מאוד לא אהבו את העיתוי של הפרסום, כאילו. כעשו ש... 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 עליך? לא עליי, ממש לא עליי, יודעים שעשיתי את העבודה שלי. אז מי כעסו? על מי כעשו? על בכר. למה הוא, הוא בחר ש... ש לא, הם, אתה יודע... לא, אתה יודע, ציפו שלא בשבוע של משחק עונה ומכבי תל אביב, ינחת פה צוות של קבוצה זרה בארץ. יש לו שליטה על זה הרי, יודע. יודעים. כן. אני לא בטוח, כי בסוף זה מי שמנהל זה הסוכן. אה, בסדר, אבל הוא אומר לסוכן, אני לא רוצה עכשיו אה, זה, תתן לי עוד לעבור את השבוע הזה. הבנתי. או היה אפשר כמה ימים קודם ולעשות את זה לא בארץ, אתה יודע. אפשר היה לטיס, בכר היה יכול לטוס בבוקר, אתה יודע, ביום חופש, לטוס לקפריסין בבוקר, סתם, אתה יודע. ולחזור בערב בשקט, מי שאף אחד יודע. גם לשם אתה היית מגיע אחריו. <laughs> <laughs> זה נכון, היינו מגיעים איתו <laughs> לכל מקום, אבל זה... אתה יודע, אני יכול להגיד לך עוד פעם, אכתב בספר על כל הסיפור הזה. טוב, ש... מעניין. I, I... بالיגוד, I... בוא, בוא I... אני אגיד לך, זה בניגוד לכל מיני... ראיתי כאלה כתבים שחושבים שהם יודעים הכל. עזוב, עזוב, עזוב. לא, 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 תן לי, תן לי, תן לי רגע איזה משפט תעשי. כל מיני חרטט... מי נחמת... זה הכתבים האלה? לא משנה, יש שמות. אל תתרגש, עוד... גידי, אל תתרגש. מ... לא מתרגש, כל מיני חרטטנים שהחליטו, ושהם יודעים, ולמה זה יצא, ואיך, ומה. ומאיפה? אז אני מציע לאותם כתבים, תביאו ידיעות, תעשו את העבודה שלכם, ואל תיכנסו לדברים שאין לכם, כי אין לכם מושג ואתם מדברים שטויות, ואתם אתם פשוט ע את או את הקוראים שלך ואת מי ששומע אותך. אין לנו רמז מי, על מי אתה מדבר. אני מכיר. מי שאני מדבר ידע טוב מאוד, אסי מבין, אני לא אתן לו, לא שווה לו את הפרסום הזה. עזוב, בדיוק. הוא לא ראוי לזה. אה, זה הוא אתה אומר. הוא לא ראוי לזה. לא כתבת, זה כתב. הוא לא ראוי לזה. אני פשוט צחקתי ביום שישי, שאסי התקשר אליי, צחקתי מהדברים פשוט. הבנתי. כמה אנשים... בואו נעבור למי המועמדים. מי המועמד הבא, אגידי לדעתך. רגע, אני לפני כן רוצה לשאול אתכם אתם הרי אתם חושבים פה, אתם תשבו לי פרנצ'י, וכאילו, אין לי בעיה, תשאל מה שאתה רוצה, הוא צריך לצאת או לא צריך לצאת. אני חושב שכן. תעמיקו. אני אינטרסנט, אני לא... אה, אינטרסנט. טוב, שאתה אומר שאתה... כן. ורגע, אם אתה אישית היה לך את הסיטואציה שלו, מה אתה היית עושה? אני לא, אני לא... אני אשאל אישית. לא, אתה לא צריך לשאול אישית, כי אני... אני שואל מה? אני מבין שאם יש הצעה שמה שנקרא אי אפשר לסרב לה, אז הכל טוב, אני לא... אני רוצה שהוא יישאר, ואני גם מקווה ש אוקיי. בסדר? בסדר. עכשיו בוא נדבר על המועמדים. כן, מי המועמדים, גידי, לפי מה שאתה מבין? זה... ישראלי, זר, מה? בעיניי המועמד מספר אחת כרגע הוא רן בן שמעון. גידי, תגיד לי אם אני לא חושב שזה יקרה. גידי? אני מעריך אותו מאוד, את רן בן שמעון, אבל אני לא חושב שזה יקרה. כי מה? רן עושה עונה גדולה עם אשדוד. משחקתי את הכדורגל, אחד אולי היפה בארץ. עושה אחלה דברים שם, עושה שנים נהדרות. כל פעם ג'קי בן זקן מפחדת לו את הקבוצה. זה כמו מפרקים לך אותו, זורקים לך אותו, נגיד, הפאזל של אלפיים חלקים. הוא מאמן, עזוב אותך. השעות עשית, זרקו לו אותו, והוא צריך עוד פעם מחדש. הוא לא מאמן אתה. גדול. זה מה שקורה. לקח גם אליפות. רגע, רן בן שמעון עד היום, שכל פעם מגיע לקבוצות גדולות, לא הצליח. אה, עשינו פודקאסט איתו לא מזמן פה, אה, שיחה מאוד מעניינת אה, ומאלפת איתו. הוא איכשהו מדבר, אתה יודע, הוא לא הכחיש מה שקרה לו, אתה יודע, בעבר, שהוא היום כבר, אתה יודע, למד ויודע להתמודד עם הלחץ, והוא מחושל וע אני גם מאמין. גם איזה שחקן נבחרת ישראל, שעם קריירה ועם המון שנות ניסיון כבר לקח אליפות, אז מה זה הסטיגמה הזאת שלא של יכול לעמוד לא, בלחץ? לא, אני אגיד לך, זה לא סטיגמה, מיקרו. כי מה? אני ראיתי בעצמי, נו, את בן שמעון ברגעים של לחץ בהפועל תל אביב, ו... ו... שהוא לא עמד בלחץ. אני ראיתי במו עיניי. לא... הוא, ו... הוא מאמן, אתה יודע, יהיה לו צוות, יהיה מי שייתן לא, לו את הלקצות. לא, אז תלצועות. רגע, שנייה, תן לי, אני, אני חושב שהוא כנראה יתבגר על הדבר הזה. והוא כנראה היום במקום אחר. ר... כאילו, מבחינה חיובית אני מדבר עליו על הבלרן. כן, אוקיי. Okay. אבל ינקלה שחר, בואו נגיד לכם, כבר רן בן שמעון בזמנו היה סגור במכבי חיפה. כן. אתם זוכרים שהוא אימן בקפריסין? נכון. כבר שלחו לו מטוס והכל, ובסוף, ברגע האחרון זה התפוצץ. כן. ינקלה שחר לא שוכח את זה. אה, הוא כועס על זה? אז הוא כעס על רן, כן? כי הכל היה סגור, ושלח את אודי שחוטוביץ' לסגור שם את השחרור שלו ואת הכל. ינקלה אז מאוד מאוד לא אהב את זה, ובצדק, כי הכל היה okay. סגור כבר. אבל אי אפשר לסלוח, גידי? לא, אין אופציה כזאת. שוב, אני לא, אני לא יודע, שוב, מבחינת מכבי חיפה זה יהיה להביא מאמן זר? אוקיי. Okay. כן, זה הולכו את השם של קרסטייץ', אני חייב להגיד שאני נגד. אני לא חושב, נגד. לא, אני לא חושב שזה... שלאנה <קרסטאיץ> קרסטייץ' מאוד מחובר להנהלת מכבי חיפה. הוא לא מחובר להנהלת מכבי חיפה, הוא מכיר את uh, ג'ובאני רוסו, וזה לא יעשה אותו מאמן מכבי חיפה. גם עם אור שחר, אני מבין. לא, היה א <קרסטאיץ> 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 להביא אותו למכבי חיפה. לא, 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 ממש לא. לא, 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 בואו, אתה אומר, אבל ברמה אישית, ברמה אישית. אז הוא הכיר אותו באיזה פגישה שהיה עם ג'ובאני, יופי. אז מה, זה עושה אותו זה? רגע, כל אחד שאתה מכיר אותו, אז יש לך ידידות איתו? לא, ממש לא, אבל השם שלו לא עולה סתם. השאלה אם הוא מוערך. אז השם שלו כן עולה סתם. אוקיי. אתה יודע, לא כל אחד שזורקים שמות, אתה רוצה שאני אתן לך עכשיו מאה שמות, ואז יגידו, טוב, בפודקאסט של וואל נתנו זה וזה וזה. לא, אני שואל, גידי. לא, אז אתה אומר לי שלא זרקו סתם, אז הם לא זרקו סתם, אני אומר לך, כן, סתם זרקו. אני שואל, מה הכיוון אז בסוף? מאמן זר או מאמן ישראלי? זה יצטרכו הנהלת מכבי חיפה, ינקה לאור שחר ועוזי מאור, שהם יודעים... זה אנחנו יודעים שהם יצטרכו לקבל את ההחלטה, אבל... אני לא חושב שהם עוד... וקודם כל, אתה יודע, גם יש את אל יש גם את האפשרות של גיא צרפתי ושל מרקו בלבול. גיא צרפתי עוזב עם... לא יודע, הם יציעו לו להיות המאמן הראשי להם. אני לא חושב שייתנו לגיא צרפתי, אני חושב שהוא צריך להתבשל. מרקו בלבול, אין סיכוי. כמה הוא יכול להתבשל, אתה יודע, הוא כבר הרבה שנים עוזר מאמן, הוא גם היה מאמן לפני זה. גם כן שחקן... אני לא בטוח שיזרקו אותו. אתה אומר, לא יציעו, לא יציעו לו את זה. ומרקו בלבול לא יחזור למכבי חיפה, הם לא יחזירו אותו. כי? כי, אתה יודע, אני יודע מה הלך הרוח שם. אוק ומה הולך, אז הם לא יחזירו אותו. אז אני כבר מוריד לך <מה> את ההתנאות מה, השוק, השוק הזו. הישראלי מאוד מצומצם uh, מבחינת כן, מאמינים טובים. לא יודע, כל, ה, כל הנתיבים מובילים לרן בן שמעון בעיני. Okay. אבל okay. זה רק דעה, דעה אישית, לא, לא מבוססת. מעניין, מעניין לאן הכיוון הזה הולך, אבל אנחנו בעצם, זאת אומרת, גידי, בסוף העונה, מה שהכותרת פה מכל הסיפור הזה, זה שברק בחר צפוי לעזוב את מכבי חיפה. אני חושב גם, כן. אתה יודע, זה הכוכב האדום, רוב הסיכויים יכול להיות פתאום, לא יודע, קבוצה שלישית תיכנס שם ה... למרוץ פתאום, אתה יודע, יציעו הצעה בלתי, שאי אפשר לסרב לה, אבל אני יודע שההצעה הכי משמעותית כרגע היא מהכוכב האדום, בגלל זה התנאים שלו מסוכמים, כאילו, יש הבנות, כן. אבל אין שם חתימה עוד, זה תלוי פה במכבי חיפה, ובעוד אלמנטים, אתם יודעים, גם רק בכר צריך להיות uh, שלם ב-300% עם המהלך הזה. כן, והוא רוצה קודם כל לסיים את העונה, אני מניח... כן, אבל זה יהיה, אתה יודע, בכוכב האדום לא יחכ אתה יודע, הם רוצים כבר להתחיל גם... לנצח. אתה יודע, יש שם... הקבוצה הזאת הולכת לעשות מהפך בשחקנים שלה, בסגל, כי הם רוצים אה, סגל אה, בשלב הבתים לעלות גם לשלב הבא באירופה, הם חולמים. כי האליפות שם אין להם בעיה לקחת, הם לוקחים כל, כל הזמן. תראה, אני שאלת אותי מקודם אם זה מהלך נכון, לאן הוא צריך, צריך ללכת? אז אני אמרתי שכן, כי אני חושב שאם ברק בכר באמת כזה מאמן גדול, ואחד ש, ש, שהוא הופך להיות, בדרך להיות המאמן הישראלי אולי הגדול מכולם, הוא צריך להוכיח את זה גם בחו"ל. בסופו של דבר, יש הוא רוצ נבחרת ישראל זה לסוף קריירה, גידי. נבחרת ישראל הרבה פעמים גומרת גם קריירות של מהמנועים. למה ושכח. לסוף קריירה? למה, למה להיות עם הסטיגמה הזאת סוף קריירה? אם מאמן טוב, למה שלא יבוא לנבחרת בשיאו? זה אה... רמת אינטנסיביות אחרת. כן, אתה, כאילו, זה לנוח. לא שבוע... למה? אבל אב, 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 אברהם גרנט הגיע כן? לנבחרת ישראל לפני שהוא הגיע לשיא. נכון, אבל... אז ו... אני זה... לא מסכים זה... איתכם עם ההנחה הזאת. אני חושב שנבחרת ישראל צריכה מאמן טרי, פרש, אה, כאילו, שהוא אה, בשיאו. ולא בשלהי הקריירה שלו. ואני... שיטת, שיטת אימון אחרת לחלוטין. נכון, ברק בכר הוא אחד שבונה קבוצות, הוא אחד שעובד כל יום, הוא אחד שאוהב לשבת ולראות את כולם עובדים ואת כל הדוחות, ולשבת על הדברים ולהכין ול את הקבוצה כל שבוע. נכון. הוא אוהב את זה, הוא חי את זה. הוא גם לא, הוא גם בשום מצב אני לא רואה את בכר נכנס לסיטואציה הזאת שבניון מכתיב לו עם זהבי ועם החדר זה וזה. זה לא, אני לא מדבר עליו. זה, על... זה, זה, לא, לא לא זה לא על מתאים. אני לא מדבר על עכשיו, אני אדבר עוד שנתיים-שלוש, יש עכשיו למה נבחרת ישראל מאמן. יש זמן, יש זמן. אלון חזן, ואני מקווה מאוד שאלון חזן יוביל אותנו ליורו, אחרי שהוא יתעורר שם מה... מהזכיחות. לא, מזכיחות, מההתעקשויות שלו ויוסי בניון. כן, הזכיחות שלהם, של, של, של כן, הצוות. אני ש... לא מחפש עכשיו מחליף לנבחרת ישראל, אמנם אלי טביבי היה פה שבוע שעבר, אה, התארח אצלנו ואמר שהוא עכשיו היה חותך את המאמנים ועושה חילוף. כן. אה, אבל אני הייתי נותן לחזן את ההזדמנות, אני מקווה שהם ירדו מהעץ. עוד מילה לגבי ברק בכר, אם הוא מחליט להישאר בסופו של דבר במכבי חיפה, אני לא פוסל את העניין הזה שהוא ייאבק על אליפות אה, רביעית ברציפות. להיאבק זה, <אז> זה ברור ש... אפילו ייקח אותה, רגע. שזאת המטרה. אפילו, אפילו ייקח אותה, כי מכבי חיפה שינתה את הסגל שלה. תראו, תראו כמה שחקנים הגיעו חדשים בעונה הזו למכבי חיפה. תראו רק את ההרכב. ההרכב השתנה בחצי. זאת אומרת, חצי מהשחקנים כמעט אה, הוחלפו בהרכב. זאת אומרת שמכבי חיפה כן משנה כל הזמן את הסגל, כן מרעננת, וזה לא אותו סגל שרץ אותם שלוש שנים רצוף, ואז אתה מגיע לעונה רביעית וכולם כבר שבורים ויש להעיף החומר. בעונה האחרונה, היו הרבה שינויים בסגל של מכבי חיפה, ושינויים טובים, והקבוצה נראית אחרת, ואני מניח שגם בקיץ הקרוב יעשו עוד איזה כמה שינויים אה, אה, פה ושם, והקבוצה הזו יכולה להמשיך לרוץ גם לאליפות רביעית, במידה ורוב הסגל יישאר כמובן, אה, שחקנים... אתה יודע, בוא נראה מי יצא עוד אירופה. יש אי אירופה. שישה שחקנים שזאת תהיה האליפות הראשונה שלהם, ואני מדבר איתך על שחקנים שהם שחקני מפתח, אה, אה, סונגרן, ופיירו, וקורנו, וסק, ובטובנציקה. וסבא, כל אלו לא זוכרו עדיין באליפויות עם מכבי חיפה. כן. ובמידה וזה יקרה, אז גם הרעב, אני חושב שהם, שהם הביאו איתם, גורם לזה שאפשר להמשיך את זה, וגם שנה הבאה נצטרך לעשות את זה, בשביל שהרעב הזה ימשיך, כי כל אליפות, זה נהיה יותר קשה מנטלית ל, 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 לתפוס את עצמך ושוב פעם ל, ל, לעשות את המאמצים האלו, כמו אתמול. עמיקו, ראיתי אותך קודם, כשגידי אמר, זהו, יש אליפות, עשית קצת, נבהלת קצת מפרצוף. הוא אומר את זה כל שבוע, מה, מכבי חיפה צריך לתת משחק העונה, זה אומר משהו, שבע הפרש ממקום שני, זה כבר די סוגר את הסיפור, לא? זה נכון שעכשיו זה כבר משהו שאם לא יקרה, זה יהיה סנסציה מטורפת. עמיקו, מה, אתה עוד חושש? לא חושש, אבל אתה יודע, אני פשוט לא אוהב שאתה מכתיר כל שבוע ממחזור עשירי, אתה מכתיר yeah, אותם. אני אומר את האמת, בואו נעבור... זה לא האמת, זה לא... No, אין בוא, אמת בוא, בזה. בואו נעבור עכשיו yeah. למכבי תל אביב, יום yeah, שלישי. כן, המשחק הבא נגד מכבי תל אביב בבלומפילד, המטרה מבחינת מכבי חיפה היא אחת, לשבור את מחסום בלומפילד, כי מאז חודש מאי 2011 מכבי חיפה לא ניצחה בהצעדות הזה את מכבי תל אביב, גם היא חטפה שם את התבוסה הכי גדולה, העונה, מול מכבי תל אביב זהו, זו המשוכה הבאה, ואם מכבי חיפה תעבור גם את זה, אז אני לא רואה מישהי שתעצור אותה כמובן, ומכבי חיפה צריכה לנצח בבלומפילד. זו המטרה עכשיו. האמת שלאור uh, השנים האלו שעברו, ומכבי חיפה לא הצליחה לנצח בבלומפילד, למרות שתזכור שהיה את נתניה עם כגלמאכר ב-2016. פעם ו... אחרונה, רגע, פעם, פעם אחרונה שמכבי חיפה ניצחה זה 2016, 25.10. 20, 20. כן, זה <ש> מה <ש> שאמרתי. עם תרגל מכר ואילירן עטר, המיקרו. נכון, זה, אבל זה לא היה בבלופילד, זה היה בנתניה, נכון, לא משנה. זה הניצחון האחרון. מאז בלו, בי חיפה. בבלופילד, מאז שתומר חמד קבע שצמד שערים ב-2011, כן. אז הם לא ניצחו, 2-0. מאז 2011 זה לא קורה, ואני חושב שאם ברק בכר צריך את המשוכה הבאה, זאת המשוכה, והוא יעשה את זה. אגב, תיקו האחרון בין הקבוצות היה בספטמבר 2017, תיקו 0. ה-0-0 פעם אחרונה כאילו שהיה. מכבי חיפה צריכה לנצח, עזבו אתכם, שורה תחתונה, אם היא רוצה אליפות ולחגוג אותה כמו שצריך, היא צריכה לנצח גם את מכבי תל אביב בבלומפילד. מכבי תל אביב באה לשחק על הכבוד שלה. נכון. אנחנו רואים את השחקנים אצלה, מדברים על זה מאתמול. הם יבואו בטרפת. אולי זה טוב, אתה יודע, יבואו בטרפת, נשים להם פיסקל קטן והם על הפנים. פיסקל קטן. כן, אתה מכיר את זה מחוקי הג'ודו, כשמישהו בא... אגרסיבי מדי, קל להפיל אותו. כן. אה, אם יבואו, אתה חושב... זה נכון, אבל ג'וטו זה לא כדורגל. אני זה לא יהיה פשוט... אני חושב שזה לא יהיה פשוט מבחינת מכבי חיפה, זה משחק קשה. גם תיקו, זה טוב מאוד בשבילה? אני יכול להקריא את הנתונים של הווינר? ברור, ברור. תקשיבו, זה משהו מטורף. מכבי תל אביב, נחש המיקו כמה. שש? חמש? לא. לא, גידי, מה? שתיים תשע. משחק בית, אתם מדברים על זה שמכבי חיפה לא ניצחה בבלומפיד הרבה מאוד שנים. שתיים תשע. שתיים ארבעים וחמש. אוקיי. תיקו כמה? שלוש. שלוש וחצי. שתיים שמונים. לא רחוקים. מכבי חיפה כמה? כמו מכבי תל אביב. יפה! אה? שתיים ארבעים וחמש. גדול. תקשיבו, זה אומר שהמומחים של הווינר ווינר, תקשיבו, הכל יכול להיות פה. משולש. וואו, הם גילו את אמריקה. לא, אבל אתה יודע, בנתונים כאלה של ווינר, אתה יודע, אף פעם לא, הרבה זמן לא ראיתי שתי קבוצות שוות מבחינת ה... וואו, מדהים. אבל תראה, אולי דווקא עדיף שלא ננצח את המשחק הזה. למה? מה זאת אומרת? מה זאת אישה הזבוסתנית הזאת? שלברק בכר יהיו עוד מטרות. שהוא יישאר. אז בגלל זה הוא יגיד, כן, אני אשאר שנה הבאה כדי לנצח אותם בבלופילד. שיהיה לו קוף להוריד. אתה שומע, ברק בכר? אל תנצח את המשחק, כי המיקרו נותן לך פה רעיון גדול. הוא מנסה להאחז בעוד כמה, אתה יודע. לא, אבל גם אליפות רביעית זה יכולה להיות. מטרה ראויה. אגב, יש לי בשבילכם עוד אנקדוטה קטנה. כן. כמה דקות לפני, אתה יודע, בזמן שפרסמנו את הסיפור הזה על בכר, אתם יודעים איפה הוא היה? איפה? בהרצאה? הוא בדיוק נכנס להרצאה. איך ידעתי? שהוא ירצה? כן, שהוא ירצה. אוקיי. הוא, הוא שתי דקות היה לי לפני כניסתה להרצאה. אוקיי, ו? אתה, אתה הרסת לא מה, את לו את ההרצאה? בראש בהרצאה, כאילו, <laughs> מה אומר להם? <laughs> עכשיו, בטח כל העולם גם חיפש אותו, בטח הטלפון שלו רטט. <laughs> או... איזו הרצאה זאת הייתה? הוא מעביר הרצאה, מאלפת אומרים, אני לא שמעתי. כן? על כל, כן, כל הכדורגל, כל העניינים. אז הוא ידע באמצע ההרצאה ש... לא באמצע ההרצאה, לא, זה לפני כן, אני דיברתי איתו... רק שתי דקות לפני זה אתה עדכנת אותו. כן, שאני אמעלה את הסיפור הרסת את ההרצאה. לא יודע, הרסתי, אני בטוח שהייתה לו הרצאה טובה כמו תמיד. להפך, הייתה הרצאה יותר טובה. הם קיבלו בטח פרטים שאחרים לא קיבלו. תגובה ראשונה מברק בכר, הם קיבלו. הטלפון שלו בטח שמה... אתה אוהב לעשות בלאגן. לא, אנחנו תפקיד שלנו, אתה יודע, להביא את החדשות, מתי שהם, אנחנו מפרסמים, לא משנה. גידי. אתה יודע, אם יש משחק עונה, לא משחק עונה, זה התפקיד שלנו. כמו שהבאנו מכבי תל אביב, הבאתי, אתה יודע, שהמאמן שלהם עוזב לרוסיה, זה בדיוק אותו דבר. דמיר ריביץ', כן. זה היה סקופ גדול. גידי, בטקס מצטייני השנה, אתה תקבל את סקופ השנה? גידי גורף את כל הקופה, זהו, מה זה. תתרכז בדברים, אני לא נותן לעצמי דברים. תגידי, יש מספיק סקופים בוואן לאורך כל השנה. מה הסיכוי שיש פה עוד משלחות כאלה בארץ שהגיעו, נחתו, הלכו, באו של קבוצות נוספות שפתאום... אני לא חושב שקבוצות נוספות ככה... זאת אומרת, אף אחת לא אמרה ככה על ברק ברק... לא, מה זה אמרה? לא באה והראתה כל כך רצינות. נכון. וואו. תקשיב, זה חריג מאוד שנחיתה פה בישראל של כל ראשי... הקבוצה מאירופה, אני יכול להגיד לך שגם... רואים לפה כדי לעשות פה משא ומתא. מי שמסקר את הכוכב האדום, דיברו איתי לא מעט עיתונאים בימים האחרונים, הם היו פשוט בהלם שאתה יודע, נחתו פה וכל הדברים האלה. אתה יודע, ראית גם ראשי הקבוצה, לא יכולים היו לשקר ברגע שיש את התמונות שלהם. הם אמרו, היינו בישראל. לא יכולים להכחיש את זה. קראתי ריאיון של אחד מהם, שאמר, נדמה לי שהוא הסקאוט הראשי של הכוכב האדום, אני לא רוצה סתם ליפול פה בזה, אבל נדמה לי, והוא אמר, אישר, כן, הי יפה. זאת אומרת, הוא אישר גם בלי להגיב. בסדר, זה... חוצה גבולות. הם כבר שבוע ימים מפנטזים אל בכר, כל יום עושים עליו שם כותרות. גם הבוקר, אגב, הם עשו כותרות, המאמן היה שבדרך לעוד אליפות, ואתה יודע, שם עשו אותו. אתה יודע, אם בכר מגיע לשם כבר כמו אליל, שם עשו אותו. הסקאוט הראשי מרקו מרים, מדבר עליו בשבחים כאלה. כולם, כולם, כולם. אבל זרים במדינה כזאת, גם יכולים מאוד מהר, אתה יודע, כמה תוצאות, הפסד בדרבי ותוצאות פחות טובות. זה לא ישראל שאתה יכול להפעיל. אביברס, אתה רוצה לראות אותו שם? אני הייתי בסרביה בבלגרד, ואני מאוד נהניתי, ואני אשמח, כן. איך העיר, איך העיר, ספר לנו קצת. עיר יפה, עיר יפה, כן. Uh, מחוץ לבלגרד זה מדינת עולם שלישי, ממש uh, הכל כזה כפרי ונכשל. אבל בלגרד עצמה היא יפייפייה, וגם לא אנשים, לא יודע, לי היה כיף שם מאוד. שמעתי שאחוז הנשים שם על הגברים הוא בערך שלוש נשים על גבר, משהו כזה נכון. כן, נחמת, אני משהו. לא, לא מכיר את הנתון הזה. אז זה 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 לא... זה... אתה מתכוון לנסוע לשם? לא, לא זה אבל תשמע, זה, זה... זה... <laughs> זה, זה מקום קצת מוזר בקטע הזה, כאילו... זה בדרך כלל אופייני <laughs> למדינות שעברו מלחמות, אז אני לא יודע מה, אולי זה היה <גיוני> נכון בזמן מסוים. אבל ההזבק בכר אתה ממליץ לו מבחינת החיים שם והכל. יש חיים, יש חיים <laughs> שם? לא, לא, אני לא ממליץ. עמיקו, לא. לא? עכשיו תצא רגע מהתחפושת <laughs> של האוהד, תצא <laughs> מהתחפושת של האוהד רגע. היית חי שם? ותשים רגע את ה... אתה יודע, תכלס. את היית לעונה שם אחרותם אפשר. העיר <laughs> בסדר, העיר טובה, יפה, אנשים נחמדים, הכל... כן, אבל uh, חיפה יותר טוב או, או, יפה. אבל אתה לא חי בחיפה. <laughs> בסדר, אני חי קרוב. קרוב. טוב, נראה לי שאפשר לסכם את הפרק הזה. גידי כבר נתן את הכותרת שלו, אני חושב, לכל מה שקורה פה. וגם אמרתי, שימו לב לסק. אוקיי. Okay. אתה יודע, אני צריך לתת לכם קצת... כן, תמיד הוא, תמיד הוא רוצה להכיר את האווירה. <laughs> לא להכיר, אני נותן לכם את החדשות. <laughs> <laughs> ראיתם, <laughs> הכנתי אתכם לחדשות של בכר פה במשך שבועות, חשבתם <laughs> שאני <laughs> סתם. אני מכין אתכם כי אני יודע על דברים. אני לא סתם... סק אמנם טוב, אבל הוא <laughs> לא <laughs> צעיר. הם שלושים, שלושים. כן, מכבי חיפה תדרוש עליו כסף, אני לא יודע אם יהיה מהרוגאמים, תסתכל על הקריירה שלו לפני מכבי חיפה, אז היו לו כמה שנים לא טובות. אני חושב שאם הוא מצא לעצמו מקום שהוא מצטיין בו... גם בנבחרת הוא בורח, ראית? בנבחרת הוא גם מצוין עכשיו. כן, הוא שיחק ליד קוליבאלי ונבחרת סנגל, וזה באמת... ראית <אז> אולי מביא אותו איתו? <אז> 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 למה אתה צוחק? <אז> הוא עולה כמה, <אז> כמה <אז> עשרות אם <אז> לא מאות מיליונים. כמה שילמו עליו? 70-80 מיליון יורו על קוליבאלי? משהו כזה. אבל... אבל... שנים בנפולי, <אז> היה בלה מדהים כן. נו, אז אפשר? כמה הוא שווה עכשיו? שווה, שווה. מה, הוא עדיין בטופ, מה כן, יהיה? נכון. אבל סק גם, זה, אתה יודע. אני חושב שאין קבוצה, קבוצה מדרג ביניים פלוס, או אפילו דרג גדול באירופה, שלא מסתכלת על נבחרת סנגל, ומי פותח ליד קוליבלי. באמת, אין, אין קבוצה, ואם מסתכלים ואומרים, מה, ממכבי חיפה, איך זה יכול להיות? בודקים מה הוא עשה בעונה הזאת, רואים את המשחקים האחרונים, וישר הוא עולה להם ברשימות, וכולם רוצים אותו. אני, אני בטוח בזה. זאת אומרת, יהיו הצעות עליו, זה ברור. אפשר, היום אי אפשר גם להסתיר שום דבר, אתה יודע, הכל בחוץ, כל הווידאוים, הכל צ'יק צ'אק, אתה מוצא את כל הפעולות ההגנתיות הנהדרות שלו, ולכן גידי כנראה גם אומר את הדבר הזה, לא סתם, כי יש התעניינות, אני מניח, בעבדולי סק, זה טבעי, פשוט טבעי. <אף> מי שצופה במשחקים לא יכול שלא לשים לב שהוא uh, השחקן הכי טוב uh, בארץ כרגע. גם אחרי שמכבי חיפה הגיעה לליגת אלופות, אתה יודע שהרבה קבוצות פתאום רוצים את חזיזה, רוצים שחקנים כאלה ואחרים, זה, זה טבעי גם. גם. יהיה קיץ סוער, יהיה קיץ מאוד סוער בגזרה הזאת. יהיה קיץ קשה, אני מניח. מכבי חיפה תילחם פה על חלק מהשחקנים, וחלק לא תהיה לברירה אלא לשחרר אותם, ואולי גם אפילו את המאמן, <אח> וזאת תהיה המכה הגדולה, אבל עוד מוקדם לדבר על הנושא הזה, אני חושב, למרות שאנחנו רואים כבר את הפרסומים, ומגיעים לפה, מגיעות לפה קבוצות כדי להחתים את ברק בחר, טוב, בסדר, בוא נראה, אנחנו חיים ממשחק למשחק, וביום אמיקו, שלישי, אמיקו, יום שלישי מכבי תל אביב. יום שלישי הגדול. עמיקו, תכין את הקושיות שלך לפרק הבא. קושיות, יהיו לך קושיות, יהיו, יהיו. אה, יש קושיות, עוד קושיות. עמיקו, אתה הולך לשיר את מה נשתנה? שמעתי, <laughs> זה נכון? <laughs> אמרו כן, לי. כן, אני אעמוד על כיסא והשיר. מה נשתנה בקיץ הזה? לא? זה יהיה השיר הפעם. מה נשתנה? מה ישתנה, מה ישתנה באמת? מה ישתנה? עמיקו, תכין את המען נשתנה לפרק שלנו אחרי מכבי תל אביב. יאללה, חברים, תודה רבה. תודה רבה, מירי הניב, תודה רבה, גידי ליפקין, כל הכבוד על הסקופים. תודה רבה גם לאופק שדה, שעוזר לנו פה ככה מאחורי הקלעים ונותן לנו את הנתונים ואת כל מה שצריך, כדי שהפרק הזה יצא מוצלח. חפשו אותנו בטיקטוק. אתה יודע, צריך לכוון אותו, לא קל תמיד. <laughs> <laughs> חפשו אותנו בטיקטוק, <laughs> חפשו אותנו באינסטגרם, אנחנו שם עם הרבה קטעים uh, מעניינים uh, נוספים. יאללה, ביי. ביי, אופק.